אם אתם תלמידים בבית ספר, זה בטח קרה לכם. אתם לא מבינים את המבחן, ואתם מבקשים שאלה מהמורה, אולי תעזור לכם, למרות שלא למדתם כלום. אז אתם קוראים לה, כי אין ברירה. המורה, אני לא מבין את המבחן, אפשר שאלה, בבקשה. אז איך אצלכם, המורה עוזרת לכם במבחנים או לא? תרשבו לי בתגובות.